יחי המלך המשיח. יש לנו אחד הצדיקים, תלמידיו של הבעל שם טוב הקדוש, שקיבל קהל אליו שעות, וזה היה ממש הרבה שעות. בשלב מסוים לא היה לו כבר כוח, אמר להם משמש שלו, תן לי את החיות שלי, תן לי את הדלק שלי. ובעצם המשמש ישר הביא לו את הזוהר, הוא ידע שזה הזוהר הקדוש, נתן לו הרבי, אותו רב קרא כמה שורות מהזוהר הקדוש וקיבל חיות. לענייננו, יש לנו ספר תניא קדישא. תניא קדישא זה פנימיות התורה. תניא קדישא, אומר רבי יהודה לייב, זה הקטורת שמנקה מכל המגפות של כל הדור שלנו. כן, רבי לייב צמרדיצ'ב אמר, איך הצלחת להכניס את אדמו"ר הזקן, אלוקים כל כך גדול בספר כל כך קטן. יש את התרופות לכל העניינים. כתוב פה ככה, אומר הרבי הרייץ, שורה אחת של ספר התניא קדישא פועלת לא רק ברוחניות, אלא גם בגשמיות. תפתח תניא, כל מה שקשה לך תפתח תניא. הרבי הרש"ב אומר, לימוד בפרק תניא מביא שפע של ברכה והצלחה בכל העניינים. הרבי מלך המשיח אומר, ספר התניא דומה למעיין טהור, אשר טיפה אחת ממנו יש בכוחה לתאר אפילו את האדם מבחינת אבי אבות הטומאה. חבר'ה, זה אמת. תלמדו תניא, תקבלו כוחות. שימו לב מה הרב יורם מיכאל אברג'ל, זכר צדיק ראש שמחה, מספר. אחד מתלמידיו של הגאון מווילנה, חלה במחלה סופנית. ברגעיו האחרונים הובא לידו ספר התניא הקדוש, בקריאה של כמה מילים אחדות כבר היה יכול לעמוד על רגליו. כיצד? כיוון שהאדמו"ר הזקן, שימו לב, בעל התניא מסר את נפשו על הספר הזה 20 שנה. הספר הזה הוא אלוקות, כולו אלוקות, כך אומר האדמו"ר הזקן. כן, תלמידי הגאון מווילנה שהיה מתנגד, קיבל את הספר בכמה שורות, כמה המיטה שלו, ועמד על רגליו בכוח האלוקות של הספר התניא, שהאדמו"ר הזקן הוא נשמה חדשה, נשמה שבא להביא את המשיח. כן, והוא נתן כל כולו בתורה הזאת בספר התניא, כתב את זה במשך 20 שנה, זה אלוקות, חבר'ה. אומר לנו חסידים, אומרים לנו שזקני החסידים, האותיות בספר התניא אומרים אתה קורא בחינת נס, דהיינו בדרגה של למעלה מהטבע. כן, ספר התניא זה הכתורת לכל המגפות הרוחניות של עקבתא דמשיחא. פרק תניא מזכך את האוויר במרחק של 200 קילומטר. 50 פרסה, 200 קילומטר דרכי עבודה בתניא מפחית את הכלל לברכה. חבר'ה, לקרוא תניא קדישא, זה ייתן לכם הרבה ברכה. תנסו לקרוא תניא, תפתחו תניא, אני אומר לכם, זה נותן חיות. יחי המלך המשיח.